שאני אומרת זה לא היום ומחר, אף אחד לצערי הרב לא יקבל מפתחות של הבית. אבל מה שחשוב שקורה פה, שתרבות מהפכות, תרבות המחאות משתנה בארץ, וזה נורא חשוב. אי אפשר לחיות עם הדבר הזה ככה בארץ, וזהו, אנחנו תמיד לא מקבלים את זה. לא אני ולא אנשים צעירים לא קוראים ולא מקבלים. צריך לשנות בתרבות המחאות, וזה אכן מה שקורה. לא אנחנו נקנה לסטודנטים צרפתיים, אלא הם יקנו בנו. לא סתם שמעתי היום ויב לה פרנס וויב לה רבוליסיון. פרנס לא, אבל ויב לה רבוליסיון זה מאוד מתאים לנו עכשיו.